הלו, שלום, כן. לורי, מה שלומך? מדבר עידן בערב. עידן בערב? מה? מי אתה? אני בעלה של עדי עוזיאל. כן. מכירה אותה? לא, לא מכירה. לא מכירה. יש עליה פסק דין בעניין גלינה. תדבר בעניין הזה עם עורך דין. יש עליה פסק דין מאוד מכוער. תדבר בעניין הזה עם עורך דין אופרון. אם אתה רוצה, אני אעלה אותו על הקו. למה אני צריך לדבר עם עורך דין? כי זה, יש כאן פסק דין, ניתן פסק דין. אתה רוצה לתבוע, תפנה לבית המשפט, ניתן נגדה פסק דין. נורא פשוט. אני רוצה לשאול אותך, מה את רוצה ממנו? אני לא מכירה אותה, אין לי איתה כלום. נכון, אז למה את מעלה את כל הבלוגים האלה ודברים נגדה? אני העליתי, תראה לי איזה בלוג, תשלח לי על מה אתה מדבר. תשלח לי משהו שאתה רוצה. שלחתי לך. שלחת לי? מייל? בפייסבוק. גם במייל וגם במייל. אין לי נגדה שום דבר, תשלח לי את הקישור למה אתה חושב שיש שם לשון הרע ואני אוכל לטפל. אני רוצה רק לציין כמה דברים, כן? אתה מוקלט, זה ברור לך, נכון? יכולה להקליט אותי. בוודאי שאני מקליטה, בוודאי. אין שום בעיה. אני לא רואה בפייסבוק ששלחת שום דבר. יש לך תיקייה באדר, אתם לא חברות. מה יש לי? תיקייה שנקראת אדר, אתם לא חברות. ולכן זה יופיע בתיקייה שהיא לא במייל שלך, בתיקייה שנקראת אדר. הבנתי. הנה, הנה. מה זה? זה לא שלי הדבר הזה. איך? זה לא שלי, מה זה מה שאתה מראה לי? לוקל מרקטינג. זה לא שלי, זה לא שייך לי את זה. זה לא שייך לי את זה, אתה מראה לי משהו שלא קשור אליי, זה לא קשור אליי. לי יש בלוג, לבלוג שלי קוראים לורי שם טוב, לורי מקב שם טוב, נקודה קום. זה בלוג שעוסק במשרד הרווחה, ולכן התפלאתי למה שאתה פונה אליי בעניין הזה. מה זה היוטיוב שאלת? איזה יוטיוב? איזה יוטיוב? תשלח לי קישורים, מה שאתה אומר תשלח לי קישורים, בסדר? בסדר, עכשיו אני יכול רגע להגיד לך כמה מילים? כן, בוודאי. לא יודע מה הסיבה שאת ננעלת על עדי. אני לא ננעלתי, אתה שוב פעם, אתה מתחיל, אני אומרת לך במפורש, אני לא ננעלתי, אני עיתונאית. אני מסקרת, סליחה, אני עיתונאית, אני מסקרת דברים שנותנים לי, זה מבחינת לסקר, סקר שגר ושכח. במקרה אני מכירה גם חלק מהאנשים שהם פונים אליי, את העורכי דין, אני מכירה אותם באופן אישי. כך שיש לי עניין, את עופר רון אני מכירה. כל הפרסומים למיניהם שאנחנו רואים לפחות, השם שלך עולה, רשום שעדי שקרנית, גזענית. זה לא, תקשיב, זה לא פרסומים שקשורים אליי ולא קשורים בשם שלי, אז אל תכניס דברים, אתה מבלבל. זה לא מכניס דברים. אז אני אומרת לך, זה לא קשור אליי, זה לא דברים שקשורים אליי. תשלח לי מה שאתה חושב שכתוב, לי יש בלוג, נתתי לך את הכתובת שלו. זה הכתובת, אין לי מעבר לזה משהו אחר. יש לי בלוג שהוא מזוהה, אני מזדהה בשם שלי, אתה פה מראה לי דברים שהם לא קשורים אליי, זה דברים שתפנה לבעל הבלוג, זה לא שייך לי. היי לורי, שלום, מדברת עדי עוזיאל. כן. אנחנו שילמנו כסף רב לחברת אינטרנט שתעשה מחקר מאוד מעמיק. כן. וקיבלנו את שמך. אני אומרת לך שוב פעם שזה לא שייך לי, את יכולה לשלם גם מיליונים, אבל זה לא שייך לי. אם את חושבת שזה שייך לי, תתביעי ותוכיחי שזה שייך לי, כי זה לא שייך לי. אני אשמח שתרימי את קולך. אני מודיעה לך, תקשיבי, את שולחת לי דברים שהם לא קשורים אליי, ואני אוציא את הציר על זה, זה לא שייך לי, את שולחת לי משהו שהוא לא קשור אליי, ואני חוזרת שוב פעם. את בעצם כל הבלוג הזה שכתוב ממך, וגם הפרופיל הספציפי, אמירה כהן. מי זאת אמירה כהן? נראה לך שאני צריכה שנייה, נראה לך שאני צריכה להסתתר תחת בלוגים אנונימיים? לי יש בלוג מזוהה. אני מודה בפרסומים שאת העלית מערוץ היוטיוב האישי שלך. יכול להיות שאת צריכה. אני לא צריכה, מה שאני, תקשיבי שוב פעם, תקשיבי שוב פעם. לורי, הבנתי את עון הדיבור. תקשיבי, אני לא צריכה להזדהות, אני... ניסיתי לפנות אלייך בצורה יפה ומנוחה. תפני לבית משפט, אוקיי. כנראה שזה לא הלך, ואני אכן אפנה לבית משפט, תודה רבה. תפני לבית משפט.